что, скоро в Америку поедем? Зальман? Твой сын сказал, говорит, я хочу говорить Зальмана? Волепо, волепо, шармута, волепо. Деме? Волепо. Маня, ты мне ты короче? Намат мне он зерлет, Зальман. Намат ты короче, шармута, я, Маня. Аля, Маня, его там. אני אוהב שרמוטות. מה את אוהבת? אני לא יש לך שרמוטות שם, מה אתה אומר? אני יש לי שלוש שרמוטות, אני כולה שרמוטות אוהבת. בוא לפה. זהו, אני אצא לך בעיתה לביקים. דבורה, דבורה, קח אותה בידה. אני אקח אותו, תיקח אותה אתה, אתה גבר עם גבר, אני אישה. מה, את אישה? כן, אז מה, אני גבר? שיהיה לי צריכה זה אני. מה אתך בבוקר? כן, בבוקר, מה? לא מוקדם, שאני אקום, אני אזין ואני אתן לך. תן לי לנוח, אני יפה. אונגה ספרדוש בהיברו שיהיו כדה אוטר ברל. בוא, איפה אתה לכת, דיבר אחד. אני רואה לך את זה.